איך קשור חיסול מבחוך, חיסול שביצע, לפי מקורות זרים כמובן, המוסד, לבר רפאלי? זה קשור לפחות לפי סרט חדש שהופך את כל העניין המאוד רציני הזה למשהו רציני קצת פחות. יונתן ריגר היה בצילומים. אנחנו נגלה לעולם שאני באמת סוכנת מוסד, ויש פה השוואה מאוד מציאותית. בר רפאלי מגלמת בסרט כידון סוכנת מוסד ומגשימה בו את החלום הגדול של חייה. That's my secret life dream. I would love to be in the Mossad. מעניין לעשות משהו חשאי שאף אחד לא יודע, משהו בסוד, משהו גדול, להשפיע בצורה כזו. נראה שהחיים שלך חשאיים ואת שומרת סוד, יפה מאוד. אני שומרת סוד, אבל אתה יודע, לא משהו שהשפיע על ארץ אם לא עולם כולו. כולנו זוכרים את התמונות מדובאי לפני שנה וחצי של בחיר החמאס מחמוד מבחוך יוצא מהמעלית כששני שחקני טניס עוקבים אחריו. באותו לילה הוא חוסל. כשהבמאי הצרפתי-ישראלי מנואל נקש ראה את צילומי מצלמות האבטחה, הפליג מיד הדמיון שלו לתסריט סטייל הוליווד. אני לא עושה סרט תיעודי, אני לא עושה סרט שבא להגיד ככה זה קרה או ככה והם עשו את זה או הם לא עשו, וזה לא על פי מקור זרים וזה לא על פי הסרט או קולנוע. אתה חושב שהמוסד עשה את זה? אז אני אומר, אתה אמרת, אף אחד לא אמר לך שהמוסד עשה את זה. מה אתה חושב? אני חושב שאני לא, אני יודע שלא, אנחנו עשינו את זה. יש שם אנשים שהסתובבו עם רקטות טניס, מישהו צילם אותה במצלמות אבטחה, אף אחד לא אמר שהם בכלל סוכנים. אני עדיין חושב שזה היה התקף לב. לכבוד הסרט העלילתי על פי אירועי מבחוך, העיר אילת התחפשה לדובאי ומלון הרוד הפך למלון בוסטן נעום מהחיסול. כחלק מההכנות לתפקיד, סוכנת המוסד רפאלי למדה צרפתית לקראת הצילומים. בסצנה שצולמה בשבוע שעבר, רפאלי בתפקיד עיניו המניפולטיבית פוגשת את מבחוך לראשונה בבר. אוקיי, בוא סטנד ביי לחזרה, בבקשה, רק שנייה. תפקידה של רפאלי בתסריט, הבדיוני כמובן, הוא לפתות את בחיר החמאס כחלק ממזימת החיסול. חיה על הקצה. כאילו, מהבחורות האלה שאתה לא מבין, יש לה הכל, היא יפה, והיא באוניברסיטה, והיא בסדר, והיא צעירה, וכל החיים לפניה, אבל איכשהו היא תמיד מחפשת את הסכנה. כמוך? ממש לא. בדיוק ההפך. את לא חיה על הקצה? ממש לא. עם ההשוואות המתבקשות בין המציאות לדמיון הקולנועי בחיסול מבחוך, נאלץ להמתין עד השנה הבאה כשהסרט כידון יושלם. רפאלי לעומת זאת כבר מפזרת רמז אחד עווה לגבי אמינות תפקידה. המוסד כבר פנה אלייך? אני לא יכולה להכחיש או לאשר. כן, הסוחרת רפאלי, בר רפאלי עכשיו.